טוב. קריאה מרובה קשורה להישגים לימודיים, להרחבת הדעת, לאושר לשוני, כלומר, דיברנו פה על זה בדיוק עכשיו, ויש לה תרומה גם להבנה חברתית ורווחה רגשית. לאור חשיבות הקריאה, האתגר העומד בפנינו כהורים וכמורים, הוא כמובן לעודד את התלמידים לקרוא, אבל לקרוא מתוך שמחה. אז אנחנו אומרים שלום לעידית ג'רופי, מתמחה לגיל הרך וסופרת ילדים, ולביתה אודל, המאיירת מגיל 10, שגם מאיירת את הספרים של אמא. וואו, בוקר טוב, מה נשמע? איזה עבודת צוות, איזה משפחה. כן. זה מאוד כלכלי, זה מוכר במס, כל הדבר. לגמרי. תגידי לי איך, תספרי על הספרים. כן, אז אני את הספר הראשון כתבתי לגיל הרך. הוא בעצם מספר על איפה כל חיה גרה, מה היא אוכלת, איזה קול היא משמיעה. לשם הספר קוראים מי אני ומשמי. איך קוראים לו? מי אני ומשמי, והוא ממש ככה מתאים לגיל הרך. זה בא בצורה של חריזה, שירה וחריזה, בשביל לעודד את הילדים, ללמוד בכיף. הספר השני שהוצאתי, בריאת העולם, שבעצם הסיפור הזה הוא טיפה ליותר גדולים מעבר לגיל הרך, הוא מספר על כל הבריאה כולה, על עונות השנה, על מה נברא בכל יום, יום השבת, ולאחר מכן הוצאתי את הפירות יצאו לטיול, שזה סיפור שהוא גם... ראינו תמונות של זה. כן, שגם הפירות יצאו לטיול, זה בעצם מלמד על פירות הקיץ, פירות החורף, שהם נפגשו, זה היה מפגש מרגש. וככה, בסוף הספר יש גם סוג של חמשירים, ובאיזשהו מקום גם לימוד כזה בצורה מעניינת לילדים, בסוף הספר, על כל פרי. ואני... לאחר מכן, הוצאתי ספר ללימוד ועידוד הקריאה, לכיתה א', קמץ פתח. זה מאוד קשה בעידן כזה טכנולוגי, לעודד אותם לקרוא. צריך אומץ לי להוציא כזה ספר. נכון. עכשיו, מה שקורה, אני תמיד חשבתי איך לקדם ילדים עם הכתיבה שלי. אני כותבת מגיל צעיר, ופתאום אמרתי, אני רוצה, כמו שאני מעלה את הבת שלי, יש לי עכשיו, בת של שנה שעברה עלתה לאלף, ואני באמת נלחמת שהיא תקרא ותדע טוב, מגן חובה, אני כבר ככה רוצה שהיא תהיה עם קריאה שוטפת. גם מורים אחרים מחכים לזה. אז כתבתי סיפור, ממש סיפור, קמץ פתח, ואודל ירה בצורה מאוד יפה. איך זה התחיל שבכלל אודל מאייר את הספרים שלך? איך... צריך אותך לעבודה. אז זהו, אז אודל מגיל ממש קטן כבר... מגן ראיתי שהצפייה שלה מדויקת, והיא ככה יודעת להעיר בצורה יפה. פעם אחת אמרתי לה, שהגיעה כבר לגיל 10, אמרתי לה, אני אתן לך טקסט, בואי תעירי לי אותו. וראיתי שהיא עושה את זה כל כך מדויק, ואז אמרתי לה, אני רוצה להוציא איתך ספר. וזה היה הספר הראשון שהוצאנו, הספר השלישי שלי. הראשון שלה. אז רגע, אודל, איך זה להעיר עם אמא? זה ספרים של אמא. כן. כן, ממש כיף. כן? חוויה כזה. כן? חוויה חזקה. את עושה את זה טוב בגלל שאת הבת שלה, או שאת מאיירת טובה והיית עושה את זה לכל סופר וסופרת? כן, כאילו, בסדר. כן? נראה לי שהיא מאיירת היא מצוין. מאיירת בכל מצב, כן. כן. אז מה, את שומעת את הסיפור, את מבינה הלך הרוח, ואז לפי זה את מאיירת אותו? איך זה עובד אצלך? ואני כאילו רואה את הזה, ואז אני... רואה את הסיפור? כן, אני רואה את הטקסט, סיפור, ואז אני ככה... מה זה ככה? דמיינת את הציור. כן, את רואה את זה בדמיונך? כן, כזה. ועל כל סיפור יש לך איזה ציור, זה דמות שאת צריכה... מתאימה את הציור לסיפור. כן, נכון. יפה. ואם רוצים למצוא את הספרים שלך, איך אפשר בעצם? כן, אז אני נמצאת בהמון מקומות, יש לי אתר שהוא שלי, עידית ג'רופי, ובנוסף, עמוד הפייסבוק שלי. אני מעדכנת שם על כל ספר שיוצא, על חנויות ממוקדות, איפה אפשר לרכוש, וחשוב לי לציין שבפרט שעכשיו זה החופש הגדול, והורים ככה מחפשים ספרים, ניתן לצפות בספרים באפליקציית עברית. זאת אומרת שאם יש הורים שככה רוצים קודם כל לראות לפני שהם קונים... דיגיטלית. בדיוק, לפני שהם קונים, הם רוצים הרי לראות מה הם קונים לילד, אז ניתן לרכוש דרך אפליקציית עברית, וחשוב לי לציין שיש ספר חדש שלנו שעכשיו יצא, ממש עכשיו, פיל בשביל, הפעם סיפור קמץ, פתח וחיריק, הוספתי. יש גם חיריק. גם חיריק, לכיתה א', מומלץ מגן חובה, ואודל ירה בצורה מאוד ככה מעניינת לילדים, ואני ממש ככה מקווה שילדים ילמדו מזה וייהנו מזה. איך מאיירים קמץ, פתח וחיריק? אני כותבת את הטקסט,
והיא מאיירת לפי מה שכתבתי. זה מה שהיא כתבה, ברור. למשל, פיל רץ בשביל, אז היא מציירת... כן. לא, זה הפירות, לא? זה הפירות, זה משהו אחר, אבל זה גם איורים שלך, נכון? זה, כן, זה איורים של כן, אודל. אבל הייתי קטנה, אז כאילו... זה, מה זה קטנה? זאת אומרת, עכשיו היא אומרת, היא עכשיו התחדדה. בת מה אתה חושב 12. שמונה? זה מהעבודות המוקדמות, זה לא עכשיו. אני אסביר לך, היא הייתה בת 10, שהיא הוציאה את הספר הראשון, ועכשיו היא בת 12, והספר השלישי שלה יצא, החמישי מקסים. שלי. שיהיה לכם המון המון בהצלחה. תודה תמשיכו רבה. לעשות דברים תודה. טובים ביחד. תודה רבה רבה שבאתם לכם. לא, הרבה ספרים שלך ונראה את עכשיו? האיורים שלך. תודה.